ברוכים הבאים לערוץ טוב, אנחנו משדרים גם באתר שלנו וגם בערוץ היוטיוב. אתם יותר ממוזמנים להיכנס לקבוצת הוואטסאפ השקטה שלנו באמצעות לחיצה קטנה על הקישור כאן למטה. ככה תחשפו לתכנים האיכותיים שלנו לפני כולם, תראו, תשתפו את התכנים, ואנחנו מאוד נודה לכם ונשמח על זה. שלום לרב יצחק זגה, מהציונות הדתית. שלום וברכה, תודה שבאת לאולפן שלנו. תודה לכם. אנחנו רוצים היום לעשות סדר במה שאנחנו קוראים הרפורמה המשפטית, ולנסות להבין האם זה באמת רפורמה, או שזה בעצם לחזור למצב הקיים, המתוקן, שהיה אמור להיות עוד לפני שאהרן ברק התחיל לעשות את מה שעשה. אז בבקשה. אז תראה, כדי ללכת לעתיד, אנחנו צריכים להכיר את ההיסטוריה. קודם כל היום אומרים, דיקטטורה, קץ הדמוקרטיה, הורסים את המדינה. מה פירוש? קרוב ל-50 שנה, ככה התנהלה מדינת ישראל, זאת הייתה השיטה. האם יצחק רבין היה דיקטטור? יצחק שמיר היה דיקטטור? מנחם בגין היה דיקטטור? בן גוריון היה דיקטטור? ככה חיו פה במדינת ישראל, עד שהופיע יום אחד שופט מאוד נמרץ, בשם אהרן ברק, ולמעשה גנב את השיטה המשטרית, גנב את הסמכות לבטל חוקים, זאת מילה מדויקת, ואני אסביר. לפני שהוא הופיע, למעשה, הכנסת הייתה הריבון, הגוף העליון במדינה. וזה דבר שצריך להבין אותו. כשאתה עושה פינג פונג בין הכנסת לבית המשפט, איפשהו זה חייב להיגמר. למישהו חייבת להיות זכות המילה האחרונה. הכנסת חוקקה חוק, בא בג"ץ אומר, לא חוקי, מבטל. טוב, עכשיו מה הכנסת עושה? היא אומרת לו, לא, אני מתגברת. אוקיי, ומה אחריה? כלומר, אנשים אומרים, רבע, מי יבקר? מה זה מי יבקר? בסוף מישהו, או הכנסת, או בית המשפט, חייבים להיות בעלי המילה האחרונה. עכשיו, אנחנו צריכים לבחור בעצם, לפני אהרן ברק לא היה צריך לבחור, זאת הייתה השיטה, הכנסת היא הגוף העליון. אבל בא אהרן ברק, גנב את הסמכות, כמו שתכף נתאר, ואנחנו צריכים היום בעצם לבחור האם הסמכות העליונה נתונה לכנסת, או שהיא נתונה לבית המשפט. ובואו נזכר, בית המשפט נבחר על ידי מספר אנשים ככה באיזושהי ועדה לבחירת שופטים, וזה מינוי לנצח, עד גיל 70. הוא פוסק פסיקות שמטריפות את מדינת ישראל, זה מה יש, אתה לא יכול לעשות כלום, חכה שיגיע לגיל 70. לעומת זאת בכנסת, אם הכנסת לא מתנהגת כראוי, כל שנה, שנתיים, 3, 4... משלמים בקלפי. כן, משנים, אתה בא לקלפי, אומר, לא, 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 אלה מדברים שטויות, שם פתק חדש ומחליף אותם. כלומר, כשאתה שם את הכנסת בתור המילה, בעלת זכות המילה האחרונה, אתה בעצם נותן לציבור את הכוח להחליט ולבקר את מה שמתרחש מעל ראשו. עכשיו, מה עשה אהרן ברק? ממילא יש עוד דבר, שתחושת האחריות של נבחרי הציבור היא הרבה יותר גדולה, שהם יודעים שהם הולכים לשלם מחיר בקלפי, אם הם לא יעמדו בציפיות של הבוחר. אין מה שנקרא באנגלית accountability בבית המשפט. הוא לא נותן חשבון לאף אחד. הוא מחליט מה שהוא רוצה והולך הביתה. אתה לא יכול לעשות כלום. אתה לא יכול להחליף אותו, אתה יכול לפטר אותו, כלום אתה לא יכול לעשות. כלום. הוא לא נותן חשבון לאף אחד, זה דיקטטור. ברור. לעומת זאת, כשזה מדובר בכנסת, הכנסת, מה פירוש? אתה יכול להחליט שהכנסת הזאת לא מוצלחת, סובלים שנה, שנתיים, מפילים אותה ומחליפים, במעלים שלטון חדש. אבל שים לב, אנשים צריכים גם לדעת ולהבין. אתם לא יכולים להגיד לנו קץ הדמוקרטיה, כשאנחנו חוזרים לדמוקרטיה שנהגה פה על ידי מקימי המדינה, וכשאהרן ברק מגיע ומתחיל לרמוז לעובדה שהוא רוצה להתחיל להעביר את הסמכות מהכנסת לבית המשפט, יוצאים נגדו חבריו השופטים, מנחם אלון, משה לנדוי ועוד שופטים, ובתוך פסקי דין פשוט כותבים, השיטה שלך תסני את בית המשפט על העם. ככה משה לנדוי אומר, יהיו ציבורים שלמים שיסנאו את בית המשפט. מה פתאום בית המשפט נכנס לסוגיות פוליטיות, ציבוריות? כל זה השופטים חבריו צעקו, הוא שם פס על כולם. אני חייב להבין רק רגע לפני שתמשיך. כשאהרן ברק התחיל את המהפכה, הוא הכריז על מהפכה, הוא הכריז על זה שיש לו תזה חדשה, תזה משפטית חדשה, שתשנה את פני המדינה ותביא מזור לעולם, אבל שהוא עשה את זה ככה מתחת לשולחן, ומי שהצליח לזהות, הוא התייחס לזה כשיטה מגובשת. יפה, יפה, שאלה מצוינת. תראה, קודם כל בואו נשים את זה על השולחן באופן הכי ברור. מעולם אף אחד לא נתן בשום חוק את הסמכות לבג"ץ לבטל חוקים. זה הכל, צריך להבין את זה. מעולם. גיליתי אחרי כמה שנים, היה בכפר מימון אז לפני גירוש מגוש קטיף, אז היה לנו מפגש גם כן עם צעירים, ואחת הצעירות פתאום אומרת לי, מה פירוש? למדנו באזרחות שאיך יש חוק יסוד כבוד האדם וחירותו, וזה נותן לבג"ץ את הסמכות לבטל חוקים. פתאום קלטתי שלא די שהוא גנב סמכות שמעולם לא נתנו לו, אלא גם חבריו החדירו את זה למערכת החינוך, ומלמדים כאילו כך זה היה מאז ומעולם, זה הכל שקר גס. מעולם לא ניתנה הסמכות הזו לבג"ץ בשום חוק, אף אחד לא התכוון לזה.
אהרון ברק קם יום אחד, כתב פסק דין ואמר, לי יש סמכות לבטל חוקים, העביר את הסמכות מהכנסת אליו. כשאני קיבלתי את רישיון עורך הדין, אז לפני איזה 30 שנה ככה, כן? אז באנו לבנייני האומה, היה טקס מאוד מכובד, ואהרון ברק נעמד על הדוכן, ואז הוא אומר, לכו לביתכם, ספרו למשפחותיכם, המהפכה החוקתית קרתה, הכנסת אינה יותר הגוף העליון במדינה. מה? ואיך הגיבו חברי הכנסת, אם הוא ממש הכריז על זה? רגע, תענה לי, תסביר לי, למה אני צריך ללכת לספר למשפחתי שהכנסת כבר לא הגוף העליון במדינה? מה, הם לא הצביעו על זה? הם לא בחרו על זה? הם לא הקשיבו לחדשות? לא. כי הוא פשוט קם יום אחד, ואנחנו בפקולטה למשפטים הרגשנו את זה. כאילו בהרצאות, בדיונים, ידענו, ראינו את הפסיקה שלו, האדם הסביר ובית המשפט, והרגשנו שהוא הולך לכיוון הזה. ומרצים, פרופסורים, כולם דיברו על כך, הוא עוד יבטל חוקים. כלומר, לפני שהוא עשה את זה, הרגישו, בפקולטה למשפטים, כולם הרגישו את זה ודיברו על זה, שהנה הוא מכין את השטח לגנבת הסמכות מהכנסת. הגיע היום, הוא גנב את הסמכות, ותאמין לי, אין לי מושג. איך זה עבר בשקט? איך לא צעקו קץ הדמוקרטיה? אף פוליטיקאי לא שם לב, לא קלט מה הולך? הכנסת הייתה חלשה אז, אני לא רוצה להאריך בזה, לא נעים לדבר על אנשים שכבר חלקם כבר אינם פה. הכנסת הייתה מאוד חלשה, בתקופה מאוד בעייתית, והחולשה של הכנסת נוצלה על ידו ברגע הנכון, הוא הוציא את הפסק דין שלו וגנב את הסמכות, פשוט פירט משפטי. אז בואו קודם כל נבין שמי שגנב את המשטר פה במדינת ישראל, זה אהרון ברק וחבריו. אנחנו היום בסך הכל באים להחזיר את המצב למצב הדמוקרטי. כי אם בית המשפט הוא הגוף העליון במדינה, קודם כל מעולם לא נתנו לו את זה. אתה יודע מה? לא צריך שום חקיקה. צריך בסך הכל לומר, מעולם לא קיבלתם את הסמכות, גנבתם אותה, חוזרים לחקיקה שהייתה כפי שהייתה, ואף אחד מעולם לא נתן לכם סמכות. לא צריך את כל תהליך החקיקה שיש היום. אז למה בכל זאת אנחנו עושים את תהליך החקיקה כדי לשים דברים על דיוקם בצורה ברורה. אז לא רוצים להגיד להם את זה בהודעה של הכנסת, אלא עושים חוקים שאומרים אליהם, כמו שעבר עכשיו סעיף 15א, שאומר, אתם, בית המשפט העליון, לא תדונו בחוקי יסוד. עכשיו, שים לב, אני לא מסכים עם הרפורמה הזאת. למה? שים לב, לפני אהרון ברק, בג"ץ לא ביטל אף חוק. כי מקור כל הסמכות זה הכנסת, זה הגוף העליון, זה נציגי הציבור. הם קובעים את השיטה המוסרית, החוקית, הנוהגת במדינת ישראל. כל החוקים שהם קובעים מחייבים את בית המשפט. בית המשפט צריך לדון על פי החוקים שלהם. זה המבנה הדמוקרטי הפשוט של מדינת ישראל. ועכשיו זה הופך להיות מעוגן בחוק, עכשיו אומרים להם, אתם לא תבטלו חוקי יסוד. וחוקים רגילים כן תוכלו לבטל אם יהיה לכם רוב של 11, 12, 15. למה? למה? אני מתנגד לזה. אני סבור שצריך להגיד אמירה אחת ברורה. לבית המשפט אין שום סמכות לבטל אף חוק של הכנסת. עכשיו, כל אלה שצועקים לנו, עברתי דרך ההפגנה בדרך לכנסת, ואמרת שם איזה אדם והסביר, מה פירוש? שהם יחוקקו חוק, ומי יגן עלינו? בסדר, אוקיי, יגן עליכם בית משפט. טוב, בית המשפט פסק, ומי יגן עלינו? אף אחד. אין בחירות, אין אפשרות להחליף, אין אפשרות לבקר, אין אפשרות כלום. הוא עד גיל 70, אתה תחת הדיקטטור. מזל שיש הגבלה לגיל 70. ועוד דבר שצריך לשים לב, יש שם נפוטיזם מטורף. מתמחים, שואלים אותו, את האדמו"ר הנכבד, תגיד, איך אתם מיניתם ילדים שלכם, הבן שלו התמחה אצלך, הבת של... אתה לא מבין מה הולך שם. תשמע, מי שקצת נכנס, קורא את הספרים של חברנו שמחה רוטמן, זה פשוט מדהים, לא יאמן, כן, הנפוטיזם. אז זה מספיק שזה הנהוג. תקשיב מה הוא אומר, לא ראינו בזה משהו רע, לא חשב, אני מייצר על כך. תודה שאתה מייצר על כך, מדינה שלמה שילמה על הנפוטיזם שלך. שברצחו על ה... אז בוא לא נלך קיצוני מדי, אבל שים לב, שואל אותו אחד הכתבים, תגיד, איך לא מצאתם איזה מרוקאי אחד שייכנס שם בתוך הנבחרים? הוא אומר לו, תשמע, אני אפילו לא רוצה לחזור על התשובות שלו, כן? אבל בכלל, הרי מדובר בבן אדם ששואלים אותו, אתה מאמין באלוהים? הוא אומר, לא. יהדות אתה יודע? לא. אני מייצר על כך. טוב שאתה מייצר על כך, גם אנחנו מייצרים על כך. איך אתה יכול להנהיג מדינה יהודית ודמוקרטית ולהגיד שאתה תהיה המצפן המוסרי שאין אחריו שום ערעור ושום בחירה ושום אפשרות להחליף ושום דבר. ואנחנו בעצם היום מחזירים לכנסת את כבודה. את ערכה, היא הריבון, היא הגוף העליון, אתה גנבת את זה, אנחנו מחזירים את זה חזרה לכנסת, מדינת ישראל תחזור להיות מדינה דמוקרטית, איך הם אומרים? דמוקרטיה, בדיוק, אותה מילה בדיוק, אתם יודעים מה? אפילו באותה אינטונציה, רק דבר אחד צריך להיות, דמוקרטיה אמיתית ולא שלטון, עכשיו של השמאל בדרך בג"ץ. עכשיו אני רוצה לספר לך סיפור מדהים, סיפרה חברת הכנסת סטרוק, שהם יושבים בכנסת,
ודנים על חוק ההסדרה. חברי הכנסת מהשמאל ככה זכוכי דעת, לא אכפת להם. אז הם אומרים להם, סליחה, לא אכפת לכם, אנחנו עושים פה חוק הסדרה של ההתיישבות. כאילו לא מזיז לכם? מה זה משנה, הם אומרים להם. ממילא בג"ץ יפסול לכם את החוק. סיפור אמיתי. הם מכירים את הכללים. כן, זאת השיטה. אתם תדונו פה בכנסת כמה בא לכם. לא מעניין אותנו שהציבור בחר. מה זה משנה? בסוף זה מגיע לבג"ץ, והוא עושה מה שאנחנו השמאל רוצים. עכשיו שימי לב, הבחירות האלה לכנסת ה-25 הן הבחירות הראשונות שהן באמת בחירות אמיתיות, משום שהשלטון של השמאל במדינת ישראל מסתיים רק היום, עם התיקון במערכת המשפט. הזכרת קודם את המפגינים, והבוקר הקרינו כאן איזה סרטון שיגאל מלכה, אחד מהמנחים באולפן צילם, ושם הוא עובר ככה בין המפגינים ושואל אותם כמה פעמים כתוב את המילה דמוקרטית במגילת העצמאות. לא כמה פעמים, הוא כותב האם בכלל כתוב. ואומרים שכן, בביטחון גמור. ומשם אתה מבין שהבורות זה מה שמניע את הביטחון העצמי ואת הוודאות הזאת של המפגינים, שאין להם שום מושג כנראה גם על פרטי הרפורמה. וזאת הסיבה שגם הזמנו אותך לפה, כדי שתעשה לנו סדר ככה פשוט לאנשים שהם לא משפטנים, שהם לא מכירים את המושגים בעולם המשפט. מה זה אומר בעצם הרפורמה הזאת? אני רוצה להגיד לכם, אני עמדתי בכנסת, יש שם מין מקום יפה כזה, איזה מין זכוכית, ובתוכה מגילת העצמאות. ועמדתי וקראתי את כל מגילת העצמאות מתחילה ועד סוף. אמרתי, תשמע, אולי ברח לי משהו. תגלה משהו חדש. והסרטון של יגאל מלכה, אני ראיתי אותו, מקסים. הוא סופר כמה פעמים יהודי ויהודית, וזה מלא בין ספור, לא יודע, 20, 30, לא זוכר כמה בדיוק. דמוקרטית אפילו לא פעם אחת. עכשיו, דמוקרטית זה דבר חשוב מאוד, שהוא מופיע במקורות ההלכה. מופיע ברמב"ם, מופיע ברבנו ברוך שמובא בהגאות מימוניות. הראשון שמביא את זה דווקא רבנו אשר, שמדבר על כך שאחרי רבים להטות, זה לא רק בבית הדין, זה גם בעניינים ציבוריים. גם בהלכות ציבור. כן, גם בהלכות ציבור, הולכים לפי הרוב. והרב קוק שכותב שכשאין מלך בישראל, וגם מלך דרך אגב, אז היה מתמנה על ידי נביא, הקדוש ברוך הוא בוחר, אבל אין לנו נביא היום, אז הציבור בוחר, זה חוזר לציבור. כמו כל השיטה הדמוקרטית, היא גם תורנית והלכתית. מה אתם זורקים עלינו? שאנחנו באים לבטל דמוקרטיה, אנחנו הולכים נגד התורה. התורה קובעת להלכה את השיטה הדמוקרטית, והיא מחייבת הלכתית. אתה מבין? את האשמה שזורקים עלינו, שהיא כל כך מטופשת, כן? אבל בכל אופן לענייננו, שאנחנו עושים את התיקון הזה, אנחנו נחזיר את מדינת ישראל למקום. איך אמר את זה שמחה? אומר, אני אינסטלטור. אני פותח את הצנרת שיוכלו להתחיל לזרום פה דיונים חופשיים, משותפים, ליבון סוגיות, החלטות, שבחירות יהיו בחירות, שניתן יהיה לבצע תוכניות ורעיונות, שניתן יהיה לספק ביטחון לאזרחי ישראל. הרי בג"ץ גם פגע ביכולתו של הצבא להעניק ביטחון לאזרחים, כל מיני פסיקות מטורפות שמעדיפות את חיי אזרחי האויב על פני חיי חיילינו. כאילו אדם של אזרחי האויב יותר אדום מהאדם של חיילים שלנו. כל מיני דברים שבג"ץ בעצם פה הכניס והחדיר. ולמעשה ברגע שמחה אומר, ברגע שאני אשחרר את זה, אז תבואו כולכם, רבנים, אידיאולוגים, עמך ישראל, ותתחילו להעביר בצינור, אבל הצינור יהיה פתוח. יהיה אפשר להזרים פה ליבון סוגיות, דיונים, ממש אידיאולוגיה, בחירות, עשייה. וזה לא המצב היום. המצב היום הוא מצב של דיקטטורה של בג"ץ. ועם זה אנחנו הולכים לסיים. השאלה הגדולה זה קודם כל, כרגע הרפורמה נראה שהיא הולכת בכיוון טוב, ברוך השם, לוין נראה נחוש, נתניהו נותן לו את כל הגיבוי. מה יקרה אחרי הקריאה השלישית, ביום שאחרי? יעבירו את החוקים בכנסת, יפתחו את השמפניות, ובג"ץ יחליט באופן די צפוי, שהרפורמה היא בלתי סבירה. לא צפוי בכלל, אני אסביר למה. תסביר. אחד המרצים שלי למשפטים לפני 30 שנה, ככה, יותר מ-30 שנה, אמר לנו, ככה, פתח הרצאה, אמר, תגידו, מה הדבר שבית המשפט הכי פוחד ממנו? כל הסטודנטים ניסו, אף אחד לא הצליח. בסוף הוא עם השערות הלבנות, שהאמת שכבר לא ככה היה לו שערות, עם הקרחת, הוא אומר לנו, תדעו לכם, הדבר שבית משפט הכי פוחד ממנו, זה שלא יקשיבו לצווים שלו. אם בג"ץ פתאום יחליט להשתגע, ולבוא ולהגיד לכנסת, הולכים מכות. את חוקקת חוקים, מהיום אני שם עליך פס. אני פה קובע מה השיטה המשטרית, אני קובע פה מה החוקים. הוא לא יעשה את זה, א', כי זה מטורף לגמרי, והם גם משפטנים איפשהו. זה מטורף לגמרי, זה מתאים לאיזה רפובליקת בננות או משהו מהסוג הזה. דבר שני, הם לא יעשו את זה, כי הם יודעים שתהיה להם בעיה גדולה. כי מה שעלול להתברר ביום שאחרי, זה שהציבור מקשיב לכנסת ולממשלה, ולא לבית המשפט. עכשיו, אני אגיד לך עוד מילה, אנחנו לא נגיע למקום הזה. אתה יודע למה? למה? כי כולם, אם תשים לב, כל המוחים,
בסופו של דבר אומרים להם, ומה? וצריך לתקן? כן, צריך לתקן. ואז הם מתחילים להגיד את הרפורמה שלהם. כלומר, כולם בעד רפורמה. גדעון סער, בנט, שקד. מה, היום דיברו על כך שגדעון סער, השכל, מתן כהנא, מי זה שם, לא זוכר כבר את השמות שלהם שם, רשימה שלמה, שהצביעו בעד פסקת ההתגברות, והיום התנגדו. ליאיר לפיד, דרך אגב, הוא התבטא גם כן... אתם הייתם בעד פסקת ההתגברות. מה קרה? פשוט מאוד, זה פוזיציה פוליטית של אנשים שהפסידו בחירות, ומנסים להפיל ממשלה. זה הכל. אני קורא לציבור לא להתרגש, להתעלם מכל זעקות השבר האלה. הן שקריות, הן בונות על הבורות של הציבור, הן מטעות, ובעצם מה שקורה כרגע זה שהפצע המוגלתי מתפוצץ, ופתאום מתגלה, א', כל הזיוף, ב', כל מוקדי הכוח שהם תפסו. תראה את התקשורת. ערוץ 11, ערוץ 12, ערוץ 13, שידורי תעמולה יומיומיים בלתי פוסקים, רשת ב'. בוא, אנחנו פשוט מפוצצים פה פצע מוגלתי, שאם לא היינו מפוצצים אותו עכשיו, לך תדע איך המדינה הייתה נראית בעוד 2, 3, 4. אז בואו חשב שעוצרים את זה כעת, ותמיד כשיש טיפול, שהוא טיפול כל כך יסודי ועוצמתי, אז יש מלחמה, אבל זה ייגמר מאוד מהר, משום שלדעתי הקטנה, להערכתי, הרפורמה הזאת תצא לפועל תוך מספר חודשים מועט ביותר. חודשיים, 3, 4 גג, זה מאחורינו. נקווה בהחלט לראות את הסוף הזה. לסיום, אני רוצה לשאול אותך, הזכרת את נושא התעמולה והנדסת התודעה. כשמסתכלים על נאומים של לפיד, רואים שיש איזשהו קו שחורז ביניהם, או שיש שם הרבה מאוד מחשבה, יש שם סלוגנים שהם מאוד מאוד קליטים, שאחרי זה כולם משתמשים בהם, כל מתנגדי הרפורמה ונציגי האופוזיציה. מי מפעיל אותו? טוב, זאת שאלה שאני לא יכול לענות על כל פרטיה, אבל בואו נענה עליה בכל זאת בקווים כלליים. קודם כל, מאחורי... הוא לא עצמאי, קודם כל, נכון? הוא לא לבד במרכאות, לא, ממש לא. כלומר, הוא כן מאלה שמשתמשים בטרמינולוגיה קיצונית, כאילו בן אדם מנסה לבשל בכל הכוח מלחמת אחים, לא מעניין אותו הידברות, כי הוא לא רוצה הידברות. כי האינטרס הפוליטי שלו זה שיהיה פה פיצוץ כזה שהממשלה תיפול. זה החלום שלו. כן, השם יעזור לכולנו. אבל בכל אופן, ברור לגמרי שיש פה גופים וארגונים, יש ביניהם פוליטיקאים לשעבר, יש ביניהם אנשים בעלי ממון מאוד גדולים, כאילו בעלי הון מאוד גדול. רואים את הקמפיינים. שאנחנו יודעים אותם, אנחנו יודעים מי הם. השמנים. אנחנו יודעים מי הם. יש שם משרדי יח"צ עוצמתיים. כשאתה רואה מחאת הגלימות, מחאת הכלכלנים, בוא. זה לא הגלימות, לא הכלכלנים, זה משרד יח"צ, זה וזה. לא ניכנס כעת לשמות, כן? שום דבר לא ספונטני. שום דבר לא ספונטני, ומאחורי יאיר לפיד עומדים אנשים שהם בעצם, אותם אלה ששולטים במדינה, לא משנה מה הייתה תוצאת הבחירות. פשוט, האם הם גם יושבים בכנסת, או שהם יושבים רק בבג"ץ ובכל שאר מוקדי הכוח, שהם דאגו לבצר אותם במהלך שנות השלטון שלהם פה, ועדיין הפנקס האדום ברמה הרבה יותר קטנה, אבל הוא עדיין כאן מאחורי הקלעים. ואני חושב שהרפורמה, התיקון של מערכת המשפט, הוא תיקון של מדינת ישראל. להפסיק את ההגמוניה הדיקטטורית הזאת, שיש לה מחזיקה במוקדי כוח אדירים, וכל מה שתרצה להזיז פה במדינה, הם באים עליך בכל הכוח ואתה צריך להיזהר מהם. תראה, יש את הסרטון של אלקין, שהוא מדבר על זה, מי שיוצא נגד מערכת המשפט, שיזהר, שלא יוציאו נגדו תיקים, שלא זה, אלקין של פעם, כן? אז אנחנו צריכים כולנו לדעת, קמו פה אנשים אמיצים, ברוך השם, קמה פה שכבה, שאם זה בצלאל סמוטריץ' ואיתמר בן גביר, ויריב לוין, ושמחה רוטמן, ואיתם כמובן, טוב, ראש הממשלה לא יכול להתערב, אולי טוב שכך, כן, כביכול שלא יתחילו פה כל מיני לזות שפתיים, הרי אנחנו חולמים על התיקון הזה כבר 30 שנה. באים אומרים לנו, לא, זה ביבי, בגלל התיקים שלו. תגידו, אתם פסיכים, אנחנו 30 שנה כבר מדברים על כך שצריך לתקן את המערכת. יש פה אנשים אמיצים שקמו, לא פוחדים מאף אחד, הולכים עם האידיאל, ובעזרת השם, מדינת ישראל אחרי הרפורמה תהיה מדינה שהרבה יותר טוב לחיות בה, גם כלכלית, גם ביטחונית, גם חברתית. בחירות יהיו בחירות, איך אומרים, ובא לציון גואל. אמן. הרב יצחק זגה, הציונות הדתית, תודה רבה לך על השיחה הזאת. ואתם, צופים יקרים, אתם שוב יותר ממוזמנים ללחוץ על הקישור הירוק שמופיע בתחתית המסך, להצטרף לקבוצת הוואטסאפ השקטה וליהנות מהתכנים המצוינים שלנו, תשתפו אותם ותהנו מהם. תודה רבה.